אורן מספקת שירותי מיקום בתוך מבנה, מדויקים לרמת המטר, בלי תשתית בכלל, ללא וי-פיי, ללא ביקונים. עושים את זה על סמך הסנסורים של הטלפון הנייד בלבד, והם מספקים את השירות שלנו לאפליקציות כ-SDK. אז יש לנו סט מאוד מתוחכם של אלגוריתמים שפיתחנו לאורך 4 שנים לפחות, והוא state of the art, במובן של ניווט בתוך מבנים. ויש תופעה של השדה המגנטי של כדור הארץ, שלמעשה הוא מתהוות בתוך המבנה, בגלל הברזלים, בקירות, ברצפה, יוצר חתימה ייחודית מגנטית בתוך המבנה. אנחנו ממפים את השדה הזה, ואז יודעים למקם כל טלפון בדיוק של מטר, בלי להתקין שום דבר במבנה. אורנט משתמשת לא מעט במטלאב, לא רק, אבל הרבה מאוד במטלאב. כמובן זו סביבת פיתוח גבוהה מאוד למחקר. אנחנו משתמשים במטלאב קודר, כדי לקודד בעצם את המנוע המיקום שלנו, מאוד מתוחכם, בלחיצת כפתור, לעשות לו פאקג'ינג בתוך ה-SDK שלנו, ולרוץ על ה-Edge Device, על הנייד עצמו, ללא שום תקשורת לענן, ללא כוח מחשוב שרץ בענן. היכולת שלנו לקודד את הסביבת פיתוח שהמפתחים שלנו מפתחים ב-High-End, ב-High-Level Research Environment של MATLAB, וזה מאוד קל לנו לעשות פרודקטיזציה לקוד הזה באמצעות הקודר. לאורך השנים נתקלנו בהרבה מאוד קשיים שלא צפינו בתחילת הדרך, בעיקר טכנולוגים, איך לפרוץ את הדרך מבחינת החסמים של האלגוריתמיקה והביצועים של המערכת שלנו. והסביבת פיתוח שאנחנו יצרנו בסביב MATLAB למעשה, מאפשרת לנו להגיע מהר מאוד לפריצות הדרך האלה. לבחון אותם, לבחון כל אספקטים של הטכנולוגיה שלנו. כל צוות המחקר ופיתוח שהוא צוות אליט, מה שנקרא, הוא לא עובד או רובו, לא הכל מבוסס MATLAB, אבל הרוב מבוסס MATLAB, וכל הסביבת מחקר והפיתוח שלנו, הצוות הזה עובד איתו. אוריאן מספקת שירותים מעל 1,500 חנויות בארצות הברית, היא עובדת עם הריטיילרים הגדולים ביותר בארצות הברית. אנחנו נפרסים ומגיעים לעוד ועוד חנויות ברחבי ארצות הברית, אבל לא רק. לאורך השנים התמיכה מסיסטמטיקס הייתה מדהימה. התחלנו כסטארט-אפ צעיר, ויש להם מסלול של סטארט-אפים, לתמיכה בסטארט-אפים, ועזר לנו כמובן מאוד, וכחברת סטארט-אפ צעירה, זה עזר לנו מאוד להתקדם ולהתפתח ולא להשקיע יותר מדי מחשבה בעלויות ואיפה אנחנו יכולים לחסוך. הם היו מאוד יד ביד איתנו, עזרו לנו בכל דבר שהיינו צריכים. עשו אינטרדקשן לכל הטולים המתקדמים ויותר שלהם, תמכו בנו. אורן זה ה-GPS וה-Google Maps של האינדור, אנחנו נהיה בכל מקום, עם טכנולוגיה מדהימה שרצה על גבי כל מכשיר נייד, אנדרואיד או iOS, ומספקת שירותי מיקום בתוך מבנה, מדויקים לרמת המטר, בלי תשתית בכלל, למגוון גדול מאוד של use cases, בכל מיני ורטיקלים.